להיות באינטראקציה עם החיים זה להרגיש חיוניות, זה להרגיש מעגל של נתינה וקבלה. יש כמה תהליכים שאני מרגיש שקורים עכשיו בעולם, שהם אחד מהם זה הנוחות, שאנחנו מנסים לייצר לעצמנו כמה שיותר נוחות ולצמצם את האתגרים כדי שכביכול יהיה לנו נוח, אבל התוצאה של זה הרבה פעמים יכולה להביא להתנוונות ולשעמום ולתחושת ריקנות וההישארות או החיפוש אחר כמה שיהיה לי כמה שיותר נוח היא יכולה מאוד לבוא באוכרנו. ובסוף באנו לפה לעשות תהליך, באנו להרגיש את האתגרים גם ואת ההתפתחות שלנו, וזה עצם העניין. והרבה אנשים שאני נפגש איתם, אני רואה שלא טוב להם והם לא מבינים למה, והם כאילו אומרים אבל אני מחכה, אבל אני פה, אני שם, וגם אני חווה את זה על עצמי. זאת אומרת, אני בתקופות יותר חשוכות, וגם היום אם אני אשכח במנוחה ובנוחות יהיה לי קשה מאוד. אני רוצה לצאת החוצה, אני רוצה שיהיה לי מגע עם העולם, אני רוצה גם אתגרים במידה מסוימת. עכשיו הדבר השני זה שתרבות הלשחרר, תרבות הלא להתאמץ, תרבות הרגישות, שכל הדברים האלה זה דברים נהדרים שאני חלק ממני. אני מטפל בשיטה שהמהות שלה היא חוסר מאמץ, ואני חווה את עצמי כבן אדם רגיש מאוד, אבל צריך לראות שזה לא משהו שאנחנו עוטפים את עצמנו איתו כדי להגן על עצמנו מהחיים, כדי להישאר סטרילים. בסופו של דבר ההתלכלכות שלנו במרכאות עם החיים זה מה שעושה אותנו בריאים יותר ושמחים יותר וחזקים יותר. אז אמרנו, 1, לא לחפש יותר מדי את אזור הנוחות, ו2, לא לתת לתרבות השחרור והרגישות להפיל ולהשתלט. זאת אומרת, לא לעשות אותה בצורה יתרה, לתת לתכונות האלה לתפוס מקום שהוא יותר מדי גדול, ככה שלא נשאר סטרילים ועם אינטראקציה שהיא מועטה, שהיא לא מספיק מרגשת אותנו. וזה בסדר לפחד ולעשות דברים עם הפחד. יש כל מיני דרכים לעשות את זה. אפשר לעשות את זה בהדרגתיות. הדרגתיות. כמו שאני עכשיו מצלם את עצמי מדבר, אני לא באמת יודע אם אני אעלה את זה, אז אני מתחיל בלעשות את זה בשביל עצמי. ואולי אני אעלה סרטון אחד, אבל ככל שאני עושה את זה גם עם עצמי יותר, אני כבר יותר מתיידד ומתמודד עם הרעיון.